בן פורט וסתיו קוז'ניץ נפגשים לדיבור צפוף באולפני הידברות. שלום לכל צופי הידברות בערוצים השונים, בפורמטים השונים. אנחנו נפגשים שוב לשיח, לשאלות ותשובות בנושא הפורים על המרכיבים השונים של מצוות היום. בבקשה, סתיו. אנחנו דיברנו בתוכנית הקודמת, וזה נראה כאילו הכל למען אחדות העם, וכל פעם שיש משהו חיצוני שמאיים עלינו, רק אז אנחנו מתאחדים. ואנחנו רואים את זה שוב במגילת אסתר. רק שהחשברוש נותן את האות, והאמן לוחש לו להשמיד אותנו, אז אנחנו מתאחדים, ומשם מגיעות המצוות האלה. האם איחוד העם לא יכול להיות בדרכים אחרות? ואנחנו צריכים את המצוות האלה של המשלוח מנות, כמו שאמרת, שזה למען האחדות. אנחנו לא יכולים לעשות איזושהי פעילות נפשית, שזה לא רק מכורח האמונה שבמצוות. ובכן, אנחנו יכולים וצריכים וחייבים לעשות, והתורה בנויה על מצוות כאלה לרוב, בחגים, ברגלים, בשבתות, בזמן קציר, בזמן בציר, תמיד אנחנו צריכים לתת לכולם אחוזים ולשמוח עם כולם. אבל זה עכשיו, נראה כאילו אנחנו צריכים יסורים בשביל עכשיו, להתאחד. יש טבעו של עולם שהוא יצר הרע. טבעו של עולם שהיצר הרע משתלט על רוב האנשים בעולם, ואחד הכוחות המרכזיים זה האגואיזם של האדם לעצמו. תורת ישראל מרבה באפיקים שונים לשבור את אותה קליפה אגואיסטית ולהכניס לאדם את התחושה של לתת לשני. וכך אמר הלל הזקן, אם אין אני לי מי לי, אבל שאני לעצמי, מה אני? מה אני? ולכן בפורים, כשקורה אותו נס, נובעות מהנס הזה מצוות חדשות. אחת המצוות היא מתנות לאביונים. בזמן קריאת מגילה נתנו לכל האביונים, זה מצווה וזה חובה, כסף, בשביל. בראש וראשונה שגם הם יוכלו לשמוח. יש אנשים שאין להם כסף לסעודת פורים, שאין להם כסף לקנות בשר ודגים וכל מתאמים. שנייה, זאת מצווה שרשומה במגילה, או שזה פירוש של חז"ל? כתוב במפורש. כמצווה מתוך המגילה. כתוב במגילה ומתנות לאביונים. ובגילה ממשיכים מעלה, הוא משלוח מנות איש לרעהו, איש לרעהו. אני שולח מתנות לאנשים שהם ברמה שלי, רעהו. הוא שולח לי ואני לא. אבל באותה מידה אל תשכח גם את השכבות הנמוכות, את האביונים. ומתנות לאביונים. כלומר, אדם צריך לתת גם לאביונים. ואז באה השיא, הסעודה. הסעודה הזאת היא מאחדת אנשים. בדרך כלל זאת לא רק סעודה של איש ואשתו, בדרך כלל למעגלים רחבים יותר של בנים, של בנות, של חברים, של קהילות. שמחה. כי אמרו חז"ל, גדולה לגימה שמקרבת הלבבות. גדולה לגימה. שמה, זה, כל מה שאתה אומר פה זה באמת נשמע שאנחנו חוגגים את האחדות של עם ישראל, ולא את כוח האמונה שאנחנו צריכים לדעת תמיד שאלוקים שומר עלינו. זה באמת, הכל מראה על הסיפור הזה של אחדות עם ישראל, של הניצחון שלנו ושל השמירה שלנו כעם, כאחד. כאן מתחילה המצווה הראשונה. המצווה הראשונה שחוזרים אותה ערב ובוקר זה קריאת המגילה. קריאת המגילה חייבים בה כולם, גם גברים וגם נשים. קוראים אותה בערב וקוראים אותה בבוקר. בבוקר זה יותר חובה מה שבערב. הווה אומר, אם אין לאדם מכל סיבה שהיא אפשרות לשמוע אותה גם בערב וגם בבוקר, בבוקר זה עדיף. כלומר, האדם חוזר עליה פעמיים על אותה מגילה, כשהוא סופג את אותן משמעויות שדיברנו של אמונה, של ביטחון. שמה הוא סופג את האמונה בתוך הקריאה של המגילה? אלא מה? אלא מה הוא סופג שם? מה המגילה מתארת לנו? כמו שדיברנו. סיפור. מראות טריוויאליים, מאורעות שאינם קשורים, מוגרות של תככים ומזימות, שבסופו של דבר נותנות תמונה אחידה. כל התמונות נותנות בסוף תמונה אחידה, והיא שאלוקים כבר, מה זה נקרא, צופה מראשית אחרית.
כתוב בפסוק בספר דברים, אני מחתתי ואני ארפא, אני עמיד ואחיה. ואמרו חז"ל, דרכו של אלוקים זה לא כמו בשר ודם. בשר ודם קודם ממית, קודם פוצע, אחרי זה מחפשים איזה אמבולנס. הקדוש ברוך הוא מקדים תרופה למכה, כמו שעושים ניסוי, נכון? קודם מזמנים את כוחות הביטחון והכל, ואחרי זה עושים את הניסוי. הווה אומר, הקדוש ברוך הוא שהתכוון לגזור על עם ישראל גזירה, הוא להשמיד, להרוג או לאבד, דרך המן, הקדים את התרופה, שתשע שנים לפני כן הוא שתל את אסתר. איך הוא הקדים את התרופה? שלפני כן הוא הכניס בראש של חשברוש לעשות משתה, והכניס בראש שלו להזמין את ושתי, והכניס בראש שלה שתסרב, ובכך אפשר את כניסת אסתר, כלומר הציף כבר את התרופה. רק לאחר שהתרופה, וזה כתוב במגילה מפורש, אחר הדברים האלה גידל המלך את המן. אחרי שכבר הרגו את ושתי, אחרי שנכנסה אסתר, אז המלך גידל את המן. ואומר, לאחר שכוחות הביטחון, כוחות העזרה, כוחות הישועה, הצלה נמצאים, מי זאת? זאת אסתר בפנים, ומרדכי לצידה כלוויין, אז הקדוש ברוך הוא מתחיל להרים את המן, שבסופו של דבר גוזר את הגזרה, ואותה אסתר שענתה באיקון מחסלת אותו. זה נראה כאילו אלוקים רצה לכתוב תסריט שהוא מאוד מאוד רב דמויות, והפעיל דמויות בשביל להגיע לאיזשהו מסר מסוים לעם היהודי. הוא לא יכל פשוט להפעיל את העם היהודי בשביל שלא יחטא, לאחד אותם בדרך אחרת. זה צריך להיות תמיד בדרך אותו היצר הרע, שדרכו אנחנו נבין שאנחנו צריכים להיות מאוחדים ולהאמין, ושיהיה לנו כוח אמונה שלם, דרך אנשים אחרים ודרך האחר, ולמה לסבך את כל זה? יסוד אמונת ישראל זה שיש בחירה חופשית. לא פטליזם, שאומר שאין לאדם בחירה מה לעשות אלא הכל צפוי, לא. לכל אדם יש בחירה חופשית. ולכן במשך הדורות נשרו מעם ישראל מיליונים, עשרות, מאות מיליונים יהודים שפנו להתבוללות. על הפאזל הזה צפוי, כמו שאמרת, שזה התחיל כמשהו שיש לו סוף, זה משהו שהיה מתוכנן. לא, אני חוזר. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. בחירה חופשית. האדם יכול להחליט לבחור בטוב או לבחור ברע. ולכן אי אפשר לכפות עליהם אהבה ואחווה, כשם שאי אפשר לכפות עליהם אמונה אבל ואירה. אלוקים חייב להראות לנו גם את הטוב וגם את הרע בשביל שנבחר? הוא לא יכול להראות לנו פשוט רק את הטוב? עוד פעם, הרע מצוי, צריך להראות לנו, הרע מצוי בכל רחוב. יש להם מקום שאין רע? מאז הנחש, מאז החטא הקדמון, הרע מציף את העולם. עד כדי כך שגרם למבול, שלאחר 1600 שנה אלוקים נאלץ לחצל את העולם. נכון או לא? נכון. ובכן הרע מצוי מדי הרבה. הנחש ערמומי, והוא מציף את העולם ברע. כבר הבנים של קין והבל, הבנים של אדם הראשון, האחד רצח את אחיו, נכון? ממה? מכוח הטוב ומכוח הרע. אבל גם הרע זה מת השם, לא? לא, אני חוזר ואומר, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. זה חופש הבחירה של האדם. חופש אדם... הבחירה זה רק לבחור בטוב או ברע? נכון. זה חופש הבחירה? זה היחיד. הכל בידי שמיים. אין בידי האדם חופש בחירה להיות עשיר או להיות עני, להיות חכם או להיות טיפש. אז הבן אדם יכול גם להאמין או לא להאמין. הוא יכול לבחור. מרח. אינני או לא אינני. לכן יש כל כך הרבה כופרים בעולם. אם לא הייתה לו בחירה, כולם היו מאמינים. אז על החיות אין בחירה. אז זה בסדר שבן אדם בוחר לא להאמין. עוד פעם, אני חוזר. לחיות אין בחירה. כל נכון. חיה יש לה דרך שלה. לאדם יש בחירה חופשית לבחור להאמין או לא להאמין. משה אומר, נותן לך את החיים ואת המוות. את הטוב ואת הרע, ובחרת בחיים. כמו במדינה דמוקרטית.
שבאדם יכול לבחור לשמור חוק או לא לשמור חוק, נכון? נכון. אבל במידה והוא בוחר לא לשמור חוק, המחוקק מעניש אותו. אז, אבל לילד בבני ברק, לילד בן 5, יש לו בחירה להאמין או לא להאמין? לא. אין לו. לא. אבל אמרת, כי יודע לו דעת, שהוא יגדל, הוא יכול לבחיר. הוא... זה מה שנקרא, חוזר בשאלה, נכון? נכון. זה הכופרים לכל נכון, דורותיהם. אבל כשהוא גדל לתוך זה, הוא גדל לתוך איזושהי אידיאולוגיה מסוימת, לאיזושהי תפיסה מסוימת. אבל אילמון, אמנם כך היו פני הדברים, אנחנו היינו יותר מסינים היום. אם אמנם כל מי שבגיל 5 גדל בבני רוק או במאה שערים, והוא חייב להמשיך ולהאמין עד גיל 95, אז אנחנו היינו היום יותר מסינים, אתה יודע את זה? אלא מה? אדם נהיה גדול, והתאבות, והיצרים, והיצרה מפתים אותו, והוא עוזב את הדת ואת האמונה. כן, אבל הבחירה פה היא נשמעת מאוד דבר שמשהו אופטימי, כי ילד חילוני שגדל באיזושהי סביבה מסוימת, באיזשהו מקום מסוים, כן, איך הוא יכול להכיר בשביל לבחור? בשביל לבחור צריך שיהיו לך... אבל כשהוא נהיה גדול הוא בוחר. ילד קטן אף פעם לא בוחר. אם ילד קטן היה בוחר, אף אחד לא הולך לבית ספר. אף ילד לא רוצה לבית ספר. אבל גם כשהוא גדל, יש מסלול חיים שהוא יכול פשוט לא להכיר, שהוא יכול לא לפגוש בו את האפשרויות שלו. כל אדם כשהוא מתבגר, הוא רואה את העולם ומלואו, את הרע על כל תכסיסיו ותחבולותיו, והוא יכול לבחור. עובדה, עובדה, שאצל אברהם היה ישמעאל ויצחק. עובדה שאצל יצחק היה עשיו ויעקב, עובדה. עובדה שבכל הדורות שלנו, רוב אותם שנעלמו בעם ישראל, התבוללו מבחירתם, נכון? למרות שנולדו בבית של ירא שמיים. אז הבחירה כאן, אם אני בוחר בלהאמין, אז זאת אומרת אני בוחר בטוב? באמת, נכון. ואם אני בוחר לא להאמין? ברע. זה הרע? נכון. וזה ככה מחולק העולם. אני נותן לפניך את הטוב ואת הרע, את החיים והמוות, ובחרת בטוב, למען תחיה, כך אומר משה בספר דברים. וזה מוחלט? אין, זאת אומרת, אם אני בוחר לא להאמין, אני לא יכול לחיות חיים שהם טובים? קודם כל זה לא קשור לנושא. להיות אבל... אדם טוב. לא, אני מקשר את זה למגילה. איך אתה מקשר את זה למגילה? אמרת שהמגילה זה להראות לנו את כוח האמונה. המגילה זה סיפור של אמונה שאלוקים שומר על עם ישראל בכל מצב. מה שאתה מדבר עכשיו לא... זה נושא מאוד טוב, מאוד חשוב, וקשור לבחירה חופשית, קשור לידיעה בחירה, קשור להרבה נושאים חשובים, מוסריים, okay. דתיים וכדומה. אז מבחינת מגילת אסתר, אמרת שזה מראה לנו אסתר, את גודל האמונה. אני חוזר, מגילת אסתר מראה שכשעם ישראל לא שומר את ההתבדלות שלו מהגויים, הוא רוצה להתערב בגויים כמו שהתערבו במשתה של אחשוורוש, בסופו של דבר הגויים יארגו אותו. בדיוק כמו שקרה בתקופת ההשכלה. היהודים רצו להתחבר לגויים, להתעולל איתם, וחשבו שבכך תיפסק האנטישמיות, וראו שההפך הוא זה שקרה בדיוק נכון. מגילת אסתר היא הסקת מסקנות לעתיד, שככל שעם ישראל ירצה להתקרב לגויים, לחיות בתוך חברתם, לנהוג כמנהגיהם, יגיע יום של דין וחשבון, שאותם גויים יארגו אותם. וזה מדבר גם על חילוניות? שככל שעם ישראל יחזור בשאלה, ויהיה יותר חילוני? הגויים בסוף ייתנו לו את העונש. הגויים בסוף ייתנו לו את העונש. אז בשביל לשרוד בעולמנו אנו, אנחנו צריכים להאמין. זה מה שאנחנו יכולים להסיק מה... אלוקים ברא אותנו בעולם, ברא את עם ישראל בעולם, כעם מיוחד, שהוא עם שלו. הפסוק אומר, עם זו יצרתי תלתי ספרו. הקדש ברוך הוא אומר בתורה שבכתב מפורש, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי, להיות לי. לכן עם ישראל נקרא עם השם. כל הגויים קוראים לנו ככה. מה זה מילה ישראל, אתה יודע? תסביר לי. ישר אל. זה כולל את שם אלוקים. זה העם היחיד שיש את שם אלוקים בתוכו. לכן המלאך קרא ליעקב את השם הזה, ישר אל. הוא עם שמקושר עם אלוקים. מה זה ישר? בגיאומטריה קוראים ישר זה הקו הקצר ביותר המקשר בין שתי נקודות. זה נקרא ישר. מקודם דיברת על הפורים כיפורים. מה זה אומר בדיוק? זה
אומר שפורים נמצא בדרגה רוחנית מאוד גבוהה. אנחנו מבינים את פורים כחג עממי, פולקלוריסטים, מתחפשים, שוטים, שמחים, מתעוללים, אבל בתוכו, בתוך החג, מסתתר דבר מאוד גבוה. החג הוא איזה רשת הסוואה כזאת. האמרה הזאת מיוחסת לרבנו אריזל, שהמילה יום כיפור, כיפורים, ניתן לנקד אותה עם שווה, כפורים. זאת אומרת שיום כיפור הוא כמעט כמו, כף הדמיון אומר שדבר אחד הוא כמו השני, נכון? זאת אומרת שחג הפורים הוא יותר גבוה ביום כיפור. זאת אמרה מדהימה. מבחינת מה הוא יותר גבוה? מבחינה רוחנית. זאת אמרה מדהימה ששימשה כחומר להרבה אנשים להבין מה התכוון כאן רבנו אריזל. והמשמעות היא זאת, בתוך אותו עולם גלוי, שהוא לכאורה עולם של כפירה, עולם של כוחי ועוצם ידי, עולם שאלוקים לא נראה בכלל, נכון? כתוב בספרים למה זה נקרא עולם, כי זה נעלם. מי נעלם? בורא העולם. הוא מחוץ לתמונה. ככה רואים, נכון? אז שנייה, בפרוע זה... רשעים כמו עשב. שנייה, למה זה יותר גבוה מבחינת רוחנית? בגלל ששם אנחנו לא רואים את אלוקים? בגלל שהוא לא מוזכר? בדיוק. בגלל שהאדם שמגיע לאמונה, אדם שמגיע לאמונה, שגם בדבר שלא רואים דיסים, שגם בשעה שרואים סכנה, בשעה שכביכול אלוקים לא כאן, אלוקים איתו. דוד המלך אומר בתהילים, גם כי אלך בגיא צל מוות לא יראה, כי אתה עמדי, אני יודע שאתה איתי. ביום כיפור אנחנו צמים ומתפללים כל היום, ושבית המקדש היה עושים קורבנות, האדם נמצא בהתעלות רוחנית שאין דומה לה. אז איש, הבן אדם של היום, של העולם המודרני, אם הוא מאמין, אז האמונה שלו גבוהה יותר, בגלל שהוא לא גלוי לנסים? כן. מבחינה רוחנית, מהעם שלנו בתקופת אברהם אבינו או משה. נכון. כמה שאתה מאמין מבלי שראית ניסים, אתה בדרגה יותר גבוהה. דרגה יותר גבוהה מבחינת אלוקית, מבחינה אלוקית? אמת. אמת. כמו, אם אתה יודע לעשות עכשיו כפל, 5 × 6 עם עיפרון. ואתה יודע לעשות בעל פה, בלי עיפרון. איפה, מתי אתה ברמה יותר גבוהה? בלי עיפרון, נכון? זה בעל פה. ככה גם כאן. לכן כל הניסים שנעשו לעם ישראל הם רק בזמן שעם ישראל היה בדרגה שפל. תבדוק את זה. נכון. בזמן ההתבוללות בתקופת המכבים, הייתה התבוללות, מתייבנים. וכך בזמן תקופת מצרים, גם הייתה שאיפה להתבולל באומה המצרית. חדום. פורים... נמצא ברמה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, הוא האחרון שבחגים. החג הראשון שלנו זה בניסן, שהוא נקרא חודש הראשון. כי הוא משמש ניסים גלויים, הוא יסוד האמונה. החודש ה-12 אדר, שהוא הסוף, הוא כשאדם נמצא שבלי ניסים, בחושר, באפלה, הוא מאוים, הנה הולכים לכחיד אותו. את זה הרגישו היהודים לפני התנורים של אושוויץ. היהודים שהאמינו באלוקים רקדו על יד התנורים, רקדו בריקוד שהמנגינה שלו הייתה, אנחנו נבלה אתכם, אנחנו נהיה אחריכם, אנחנו לא מפחדים לא מהתנורים ולא מהשריפה, כי אנחנו נצחים, אנחנו על מוות. מאיפה בן אדם מקבל את הכוח הזה? רק במגילת אסתר. גם המצבים שחרב מונחת על צווארנו, yeah. לכן אמרתי, גם אם הוא מאיים עלינו פצצת אטום, אנחנו לא מזיעים זה הכרה. עם ההשוואה הזאת כפורים, ביום כיפור אנחנו מסתקפים, ובפורים אנחנו שמחים, אנחנו שותים וזאת סעודה, ואיך זה רמה רוחנית יותר גבוהה. ואם אנחנו מגיעים לדרגה של אמונה, אז זה נקרא דרגה יותר גבוהה. בתוך השמחה, בתוך החומר? כן. מתי יותר קל להגיע לדרגות של אמונה? בצום ובתפילה? או בשתייה ובריקוד. שאנחנו יודעים לשמור על עצמנו בתוך עולם החומר? אני חושב, מתי אתה מגיע לדרגת אמונה יותר גבוהה? כשאתה צם, מתפלל, נכון? נכון. אבל כשאתה מצליח להגיע לדרגה כזאת, בתוך משתה, בתוך סעודה, הסימן שאתה בדרגת אמונה הרבה יותר גבוהה.
הבנתי. נכון או לא? אני מסכים איתך, מסכים איתך, וגם הסכלתי איתך. זה הפירוש מגילת אסתר. המגילה היא מגלגלת סיפור, מתגלגל, מגילה, נכון? מתגלגל. נכון? זה מהמילה גילוי גם, לא? מגילה. עכשיו, כשדבר מתגלגל, כל פעם מגולה צד אחר שלו. אם דבר הוא מונח, אתה רואה אותו, נכון? מתגלגל, נכון. אתה רואה כל פעם צד אחר. צד אחד מוסתר וצד אחד גלוי, נכון? הירח מתגלגל, אתה רואה כל פעם צד אחר. החבית מתגלגלת. כאן העולם הוא מוסתר, ואתה כל פעם רואה רק קטע קטן. והקטע הקטן הזה, הוא צריך לתת לך את החיזוק. ולראות, יש כאן משהו. היא מסתתר כאן משהו, אלוקים מוביל איזה מטרה שהיא. אז למה אנחנו צריכים לדבר על זה כנס צמוי? למה זה לא יכול להיות, באמת כמו שאמרת, שזה פשוט סיפור, שהיה שם, שאלוקים לא הוזכר בו? למה זה צריך להיות נס שהוא סמוי? למה לא פשוט סיפור של גבורה, כמו שקורה היום, שכל פעם שמפרסמים בתקשורת, שתוקפים אותנו כדי שנתאחד, כדי שאנחנו נרגיש מאוחדים, רק במקומות כאלה אנחנו מרגישים מאוחדים, שתוקפים אותנו. למה אנחנו צריכים תמיד לחפש את הסמוי האלוקי ופשוט לא לחיות את זה, לא להרגיש את זה? האינטליגנציה שלנו, האינטליגנציה של האדם, מגלגלת אותו לראות את האמת שאחרי האסתר. וכך מצאו את החיידקים, וכך מצאו את האטומים, וכך מצאו את כל ההמצאות הגדולות. אילו היינו ממשיכים לחיות בגלוי כמו שאתה, היינו מתשובים כמו אדם הקדמון במערות. כל מה שאדם מגלה, הוא מוצא את הנסתר. כשפסטר טען שיש חיידקים, כולם צחקו עליו, רואה איזה חיידקים אתה רואה, וכיוצא בדבר, נכון? כלומר, האינטליגנציה של האדם מובילה אותו לראות דברים בפנימיות, ולא להישאר בחיצוניות כמו בהמה. כי המוח שלנו פועל, אם אנחנו מפעילים כל הזמן לגלות מה שמעבר ולחפש שם, אנחנו מפעילים את המוח, אותה תנועה שדיברנו עד אז. נכון, אז עכשיו אותה תנועה של המוח, היא מביאה אותו לראות את הנס הנסתר במגילת אסתר, ולראות את הנס הנסתר שבעצם קיומנו. בעצם קיומנו היומיומי, כעם אחד בין 70 זאבים שרוצים לטרוף אותו, זה נס נסתר עצום. נס נסתר עצום. אם אתה תיקח את כל הפרוטוקולים של מועצת הביטחון של האום, רוב ההחלטות זה נגדנו. אם יש קונצנזוס פעם באום, זה רק נגדנו, ולמרות שאנחנו קיימים. כן, אבל אנחנו יכולים לקחת את ההסבר הזה לכל דבר שקורה. לזה שקמתי בבוקר, יש לזה נס שהוא נסתר? לא, זה נס גלוי. זה נס גלוי? בטח. איך פתאום איזה מומיה קמה מהמיטה או יכלה ללכת? שזה אנחנו אומרים כל בוקר, החזרת בי נשמתי. אנחנו אומרים חיי המתים. כל בוקר בן אדם ריאה חדשה, ואחרי זה בן אדם אומר, וואי, ברוך אתה השם אלוקים, זוקף פופים, אז גם יכול לעמוד, לא רק להתדבר. אז זה דבר ופוחו, כי מצד אחד אתה אומר שהיום הרמה הרוחנית היא גבוהה בגלל שאין נסים גלויים. מצד שני אתה אומר שכל שנייה ושנייה זה נס גלוי. זאת הדרגה שהאדם צריך להגיע לה ברמת הסובייקט. כותב הרמב"ן בספר שמות, סוף פרשת בו, אין לאדם חלק בתורת משה. אתה שומע? לא שהוא לא חרדי, הוא כלום לא. אין לאדם חלק בתורת משה, עד שנדע ונאמין שאין טבע ומנהגו של עולם כלל. אין מציאות של טבע, הכל ניסים. אין דעות. עכשיו זה קצת שאלה, עוד שאלה פרקטית כזאת על הלכה, כי פשוט זה שאלות שמעניינות, ולמה, למה, למה עושים את זה, מבחינת המשתה, בסעודת פורים, שזה מצווה להשתכר גם. דיברת על זה מקודם, להשתכר, נתת פסוק. מאיפה המצווה הזאת מגיעה? אז זה ככה שזה מה שנקרא, נכנס יין, יצא סוד. והסיבה היא בגלל שהנס קרה במשתה. הנס של... כל הניסים של פורים קרו במשתה. המשתה הראשון של אחשוורוש גרם לחיסולה של ושתי, נכון? כתוב לוויה ביין. אבל אסתר שקרה את אחשוורוש, זה לא קשור לזה? עכשיו בוא נחזור. הנס הראשון, שילוקה של ושתי, איך נגרם? Okay. כתוב לב המלך ביין. ב' הניסים השניים קרה במשתה, שאסתר זימנה את אחשוורוש ואת המן, למשתה של יום א', למשתה של יום ב'. נכון. כלומר, שלוש מסיבות הביאו לנוקאוט.
אז לכן זה נס של שיקורים. כן, לכן יש לנו גם כן את המצווה המיוחדת של המשתה. אז מכל הסיפור הזה, האם כשאנחנו משתכרים, אנחנו מגיעים איכשהו לרמה רוחנית יותר גבוהה? לא, לא, לא. אדם שמשתכר מגיע לרמה רוחנית נמוכה. היהדות אינדנת המועדדת אלכוהוליזם, ושום מקרה, אפילו לא בפורים, אלא יש במדרש חמש דרגות ביין. מי הדרגה הכי קיצונית שכתוב אצל נוח? מי לנו גדול מנוח? נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. מה כתוב? ויש, והתגע, נו איפה הגיע? ויחל נוח. מה זה ויחל נוח? יש חולין. חמש דרגות. קצת יין, עליו נאמר בפסוק, יין שמח לב אבינוש. קצת. כל דבר מיעוטו טוב, רובו לא. אז כשבאדם שותה קצת יין, בפורים, ויש מקבל קצת שמחה, הוא מגיע לדרגה רוחנית גבוהה יותר. כי השמחה מביאה את האדם לדרגות רוחניות. אני אומר, יין זה מרמז על פנימיות. אוקיי. מים זה חיצוניות. למה? אז תן לי לשאול אותך מה הרעיון, אם אנחנו הולכים בקו של השתייה, של המצווה, של ההשתכרות, מה הרעיון של היין? מה זה מסמל? אני חוזר, יין זה פנימיות, כי היין נמצא בתוך הענב, ולא בתוך הענב. מוצאים קודם כל מיץ ענבים, אחרי זה נותנים לו תהליך של תסיסה, ורק אחר כך יוצא היין, נכון? אם כן, יין מרמז על פנימיות. ולכן כתוב, יין יצא סוד, יין בגימטרי הסוד, 70. 70 זה עומק הסודות. הנוגע לענייננו, כל מה שדיברנו מקודם, שפורים זה חג של פנימיות. חג שהכל יתנהל בסודיות, נכון? נכון. כל יתנהל בסודיות, זה נגד זה, זאת נס, נגד נס זה. נס סמוי, זה פנימי. בדיוק. ולכן יש לזה את הקשר ליין. עסקנו היום במצוות הפורים, במצוות הפשוטות ובכוונה הסמויה. ארבע הם מצוות היום, מגילה בלילה ובבוקר, משלוח מנות, מתנות לאביונים, סעודה רק ביום. המגילה מבטאת את ההכרה של האדם בהשתלשלות הניסים הסמויים שהיו. המגילה פרשום מתגלגל כאן דבר, מגילת אסתר, שזה מהלשון שכתוב בתורה, אנוכי אסתר אסתיר את פניי, אם כי זה מרמז כמובן על דרך הפשט, שאסתר המלכה, שאגב זה לא שם יהודי, זה שם פרסי, השם של היהודי היה הדסה. אבל כמו שאנחנו רואים, הכל מתקשר לאותו עולם של אסתר, שבסופו של דבר מגיע לעולם הגילוי. עולם הגילוי זה נקרא ונהפוכו. בסוף המגילה אנחנו ונהפוכו, אשר ישלטו היהודים הם הבויביהם, הכל התהפך 180 מעלות. ותחת שהיהודים עמדו להיהרג, הם קמו והרגו את המליקים מבקשי נפשם. שלושת המצוות שאנחנו דנים בהם, הסעודה, משלוח מנות, מתנות לאביונים, הם נועדו להרבות אהבה ואחווה בעם ישראל בכל השורות. ונכון, לצערנו, האחווה מבצבצת תמיד בזמן שרע. כשרועמים התותחים, אז פתאום כולם מתלכדים וכולם שותקים ומפסיקים לריב אחד עם השני. אבל אנחנו צריכים לקבל את הכוח הזה גם לכל השנה, לכל הזמנים, ופורים נועד לתת את זה. וכמו שביום כיפור כולם התאחדו, כי איש אחד בבית המקדש בעזרה, גם כאן אנחנו מתאחדים. אבל שמתאחדים מסביב לשולחן, מסביב לסעודה, מתאחדים האביונים והעשירים, החברים על כל שכבות החברה, זו עבודת השם האמיתית ברמה הגבוהה ביותר. ככה הקדוש ברוך הוא רוצה לראות את עם ישראל, ונקווה כולנו שיותר לא נדע סיכונים נוסח פרעה, ולא נוסח אחשוורוש, ולא נוסח המליקים לדורותיהם שחווינו אותם בדור האחרון בשואת אירופה, ונזכה לכולנו לגאולת עולמים בימי הפורים. אמן.